ברוכות הבאות וברוכים הבאים לפודקאסט זה הרגע, הפודקאסט שמזכיר לנו שזה הרגע עכשיו לקום, לחיות ולהגשים את כל החלומות שלנו, כי החיים הם לא חזרה גנרלית. אני לינוי והיום יש לנו פרק סופר מעניין ורלוונטי לכל מי שבינינו שחי בעולם הערבי. אנחנו חיים עמוסים, יש לנו מחויבויות, המון רצונות, בגדול כולנו היינו כנראה רוצים להגדיל את סך השעות שלנו ביום, אבל יש דרך פתרון שאולי אנחנו לא מגדילים את סך השעות שלנו ביום, אבל אנחנו מצמצמים את הזמן שכל דבר לוקח לנו. והיום אנחנו הולכים לדבר על טיפים להגברת הפרודקטיביות. כתבתי כאן 9 טיפים שבעיניי הם מעולים ואפשר להתחיל להטמיע אותם כבר מהרגע שאחרי הפודקאסט הזה ולהתחיל לחולל שינויים חיוביים בחיים. טוב, אז אני אתחיל בטיפ שאולי הוא בין האהובים עליי, וזה לעשות שיחות עבודה או שיחות ארוכות תמיד תוך כדי הליכה. אני בתור סטודנטית מבלה המון שעות בתוך כיתות או בבית לומדת, והרבה פעמים יש לי שיחות, אם זה שיחות עבודה או שיחות עם חברות, ושיחות שבגדול עומדות לקחת יותר מ5 דקות. אני עשיתי לעצמי חוק שאת כל השיחות האלה אני עושה מחוץ לבית, אני מראש קובעת עם אותו בן אדם מתי אנחנו עושים את השיחה, ודקה לפני שהשיחה מתחילה אני יוצאת מהבית ועושה את השיחה תוך כדי הליכה. למה זה עוזר לפרודקטיביות שלנו? קודם כל אנחנו עושים 2 דברים במכה אחת, אנחנו גם מזיזים את הגוף, מכניסים תנועה, וגם עושים את שיחת העבודה או השיחה החברית שלנו, וגם עצם זה שאנחנו מניעים את הגוף תורם לתחושה הכללית שלנו ועושה לנו טוב. כולנו יודעים כמה בריא להכניס תנועה, במיוחד כשאתה מבלה כל כך הרבה זמן גם למול מסך, גם בתוך הבית, גם בישיבה. עצם התנועה, עצם החשיפה לשמש עושה המון טוב, וזה באמת טיפ קליל שכולנו יכולים לעשות, והוא באמת מחולל שינוי משמעותי. עוברים לטיפ הבא, להגיד לא. איך מגבירים פרודקטיביות, איך מייצרים עוד זמן ביום? ברגע שאנחנו מקדישים את הזמן שלנו רק לדברים שאנחנו באמת רוצים לעשות, דברים שבאמת משרתים אותנו, והמון פעמים אנחנו מתחייבים, אומרים כן למלא דברים שאנחנו לא רוצים לעשות, עוד לפני שאנחנו עושים אותם אנחנו כבר מבזבזים כל כך אנרגיה על כזה החיכוך הפנימי שלנו עם עצמנו, ללמה אמרתי כן ואני כל כך לא רוצה לעשות את זה, וכבר נגזר מאיתנו זמן ואנרגיה, ואז מעבר לזה אנחנו בסוף עושים את הפעולה ואנחנו היינו שמחים שלא לעשות אותה, היא לקחה לנו זמן, היא לקחה לנו משאבים כאלה ואחרים. אז אפשר לחסוך את כל זה, להגיד לא. יש פרק שלם שהקלטתי על איך לא נעים לי מת מזמן ואיך להגיד לא. אני לא יודעת אם הפרק הזה עולה לפני או אחרי הפרק ההוא, אבל תדעו שאם זה עלה תחפשו אותו, ואם לא אז הוא יגיע בהמשך, אז תגידו לא, זה בסדר, מותר לכם. ותזכרו, הכי חשוב, שכל פעם שאתם אומרים לא למשהו אחד, אתם יכולים עכשיו להגיד כן למשהו אחר, כי פיניתם זמן, פיניתם אנרגיה, פיניתם משאבים. אז כל לא כזה אומר כן להרבה דברים אחרים שאתם כן רוצים לעשות, אז זה מצוין. טיפ הבא, בואו נדבר על לנוח ולעצור. אמנם אנחנו בפרק שמדבר על פרודקטיביות, על עשייה, אבל שום דבר מכל העשייה שנרצה לעשות בעולם לא יכול לקרות אם נהיה מותשים, אם נהיה שחוקים, אם לא יהיה לנו כוח לעשות את הדברים שאנחנו רוצים. וזה למה כל כך חשוב לעצור ולנוח. זה לא איזה פריבילגיה, זה לא איזשהו משהו ששמור רק לאנשים שכבר הוכיחו את עצמם. יש לנו תחושה שכאילו כזה כל השיח בחברה המערבית, אתה תעבוד יותר ויותר קשה, ואין שום רע בלעבוד קשה, להפך, אני בעד, אני תומכת, אבל גם בין העבודות הקשות האלה אפשר לדעת לעצור. מה זה אפשר? צריך לדעת לעצור, צריך לדעת לנוח, אחרת לא נוכל לרוץ לאורך זמן. החיים שלנו הם לא ספרינט, הם מרתון, ואם אני רוצה להיות מסוגל להחזיק לאורך המרתון הזה, אני חייב לדעת גם לעשות את העצירות. ואני אתן דוגמה על סימון ביילס באולימפיאדת טוקיו 2020. היא הגיעה כנראה בשיא הגופני שלה, מוכנה פיזית להצליח באולימפיאדה, אבל משהו בנפש שלה לא היה במקום, היא לא הייתה במקום המנטלי טוב כדי להחזיק את האולימפיאדה הזו, בסוף היא פרשה. אז אם אתם רוצים להגיע לשיאים שלכם, קודם כל להיות מסוגלים להגיע אליהם, אבל גם מסוגלים להחזיק שם ולהיות בפסגה, אתם חייבים לפנות את הזמן למנוחות ועצירות, איך שזה נראה בשבילכם. כל אחד שיקח את זה למה שהוא צריך, מה שימלא אותו, אבל זה באמת בגדר חובה. אוקיי, טיפ הבא, לשים את הטלפון בחדר אחר כשאתם עושים פעולות.
וואו, אני לא חושבת שרובנו מבינים כמה פעמים אנחנו מרימים את הטלפון תוך כדי שאנחנו עושים משימות. כמה פעמים אנחנו מרוכזים במשהו ואז הטלפון בא, מסיח את הדעה שלנו ואנחנו עזבים הכל, מסיחים את הדעה שלנו וחוזרים אחר כך למשימה, וכל ההסחות האלה, כל העצירות האלה גוזרות לנו זמן יקר שחבל. למה? אני אומרת לכם, אני לאחרונה לא שמה את הטלפון הפוך לידי, שמה אותו בחדר הכי רחוק ממני, ואני לא יכולה להתחיל לתאר לכם איזה שינוי זה מייצר. קודם כל בתחושה שלי אני הרבה יותר רגועה, אני לא צריכה כל שנייה להתעסק במשהו אחר, אני מתעסקת בדבר אחד, אבל גם בהספק שלי, כל האנרגיה שלי מוקדשת רק לדבר אחד, וזה מדהים, וזה יכול להיות טלפון, זה יכול להיות טלוויזיה, יכול להיות, אני לא יודעת מה שמסיח אתכם, תרחיקו אותו או תרחיקו את עצמכם ממנו, וזה יחולל שינוי מאוד מאוד משמעותי. אוקיי, הדבר הבא שבא לי להגיד גם על הטלפון, זה שהרבה פעמים אנשים ינסו לדבר איתנו, מתי שזה נוח להם. עכשיו אם אתם שמים את הטלפון בחדר אחר, כבר פתרתם חצי מהבעיה, אבל נניח במהלך היום אולי אתם עכשיו בזמן המנוחה שלכם, אולי סתם לא בא לכם לדבר עם אף אחד, ופתאום מישהו שלח לכם הודעה, פתאום מישהו מתקשר. תרגיל הבנה שיש לי עם עצמי כבר תקופה ארוכה, זה שזה שמישהו אחר החליט שעכשיו זה זמן שמתאים לו לייצר איתי קשר, לא אומר שזה גם זמן שמתאים לי לייצר איתו קשר בחזרה. אז זה בסדר לחזור לאנשים אחר כך, זה בסדר לענות להודעות מאוחר יותר, תסתכלו על הוואטסאפ שלכם כמו מייל, אני לא חייב לענות לשום דבר עכשיו, אצלי בוואטסאפ לא כתוב מתי נראיתי לאחרונה. למה אני צריכה להתחייב לזה שאם אתה שלחת לי הודעה עכשיו, בדקה הבאה אני עונה לך? לא. תתייחסו לזמן שלכם במלוא הכבוד והערך שיש לו, ותזכרו לעצמכם שמה שמתאים למישהו אחר לאו דווקא מתאים גם לכם באותו הרגע, וזה בסדר לעשות את ההפרדה. טיפ הבא, לעבוד בבלוקים, לעשות משימה מסוג מסוים בבלוק. מה זה אומר? אם אני עכשיו עושה שיעורי בית, אז אני רק עושה שיעורי בית. אם אני רוצה להשלים הרצאות, אז אחר כך אני רק אשלים הרצאות. אם אני רוצה לצלם סרטונים, אז אני עכשיו אעשה בבלוק רק סרטונים, ואני לא אקפוץ לצלם סרטון לארוך, לצלם סרטון לארוך. אני אצלם, ואחר כך ארוך. תעבדו בבלוקים, זה מייצר, אתם כאילו בחזרתיות כזו, וזה גורם לכם להיות בזרימה, וגם זה פשוט לא מבלבל, זה לא מסיח אתכם, אתם לא מבזבזים אנרגיה לקפוץ מדבר לדבר. בלוקים, זה מצוין. טוב, אנחנו ממש בטיפים אחרונים. Sun before screen, לפני שאתם מתחילים לעבוד, לפתוח את הטלפון, את המחשב, קחו לכם 5 דקות אפילו, תנשמו אוויר, תעשו הליכה, תכניסו לכם אוויר נקי, תנו לגוף שלכם להיחשף לשמש, לעיניים שלכם להיחשף לשמש לפני שהן נחשפות לכל המסכים שיש סביבנו. זה מחולל הרגשה כל כך הרבה טובה בגוף, זה מייצר לנו רגיעה, אנחנו מתחילים את היום בטון אחר, בקצב אחר, באופן אחר, וזה מדהים מדהים מדהים. 2 טיפים אחרונים. כל יום להתחיל את היום עם רשימת משימות יומית. עכשיו זה משהו שאני רוצה לפתוח סוגריים גדולים, ולא להגיד תרשמו את כל המשימות שיש לכם בעולם, אלא משימות ריאליות שאתם באמת יכולים לסיים ביום. עכשיו אני כן בעד אולי קצת למתוח גבולות, אבל לא מדי, לא להעמיס על עצמכם, שלא תראו את הרשימת מטלות הזו ותגידו וואו, איך אני אמור לעשות את כל הדבר הזה ולייצר אצלכם סטרס ולחץ וחרדה מכל הרשימה הענקית הזו שיש לפניכם. אז במקום זה לסדר רשימה באמת ריאלית, וגם לסדר אותה לפי סדרי עדיפויות, מה אני צריך לעשות קודם, מה אני צריך לעשות אחר כך, ולוודא שהדברים הכי חשובים מקבלים את המענה שלכם. ואם יש דברים שגם יכולים, אם אתם לא מספיקים באמת לדחות ליום למחרת, תדחו ליום למחרת, אבל אל תדחו למחר מה שאתם יכולים לעשות היום. וטיפ אחרון זה הבחנה בין עיקר לטפל. תבינו מה הדברים שתופסים לכם זמן, שאולי אפשר להוציא אותם, אולי אפשר לתת למישהו אחר לעשות אותם, אולי אפשר פשוט לא צריך להתעסק בהם יותר, ומה הדברים שבאמת באמת חשוב לכם להספיק, שאתם רוצים להשקיע בזמן שלכם שמצריכים אתכם. יכול להיות שיש דברים שלא מצריכים אתכם, שמישהו אחר גם יכול לעשות בשבילכם, ויהיה לכם יותר כדאי לשלם לו, מאשר להשקיע את הזמן שלכם בתוך הדבר הזה. זהו, אלו היו כל הטיפים. ממש נהניתי לדבר על כל הדברים האלה, כי הם סופר רלוונטיים וזה דברים שאני גם מיישמת בחיים שלי ובאמת מחוללים שינוי ענק. אם אהבתם את הפרק בבקשה תדרגו אותו, תעקבו אחרי הערוץ, תשתפו אותו עם אנשים שזה יכול לעזור גם להם. לכולנו יש את הכוח להשפיע ולשנות, אז אם יש מישהו שאתם חושבים שזה יכול לעזור לו, לשפר את החיים שלו, תשלחו לו את הפרק. וזהו, תודה רבה וניפגש בפרק הבא.